פרס ועיטור כבוד על פעילות בכדורגל בעיריית רמת גן מוענק ליהודה שהרבני, אחד מסמלי קבוצת הכדורגל של הכוח רמת גן בתקופת הזוהר שלה. יהודה שהרבני זכה עמה בשני תארי אליפות ופעמיים בגביע הישראלי. שיחק בשורותיה בין 1964 ל-1979 ובהמשך בביתר תל אביב ובהפועל פתח תקווה. 20 פעמים שיחק בנבחרת ישראל בשנות ה-60 וה-70. יחד עם נבחרת הנוער זכה בגביע אסיה. אימן את הכוח והיה מנהל הנוער בהפועל תל אביב. מ-1990 מכהן כמנהל מחלקת הספורט בעיריית רמת גן. שהרבני בן 64, אב לשתי בנות ולא 3 נכדים. תודה ליהודה שהרבני. מקבל העיטור הבא הוא מר יעקב שחר. עיטור כבוד על מפעל חיים במכבי חיפה ובכדורגל מוענק